נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו על המוחין שניתנים בעיבור שם בשם אלוקים. היות ובעיבור אין עוביות עצמית לעובר, אלא עוביות באה מצד האם. לכן המוחין נקראים בשם אלוקים פשוט, ללא מילוי. נקודה הבאה. היות ואין מילוי, אז השינוי במוחין בין חוכמה, בינה ודעת, מתבטא בצורת כתיבת האות ה'. נקודה הבאה. מה? נקודה הבאה. בחוכמה, הכתיבה תהיה ה' י' שמצד השקפה זה מורה שהעירור צריך קודם כל לגבש את הרעיון עליו מערערים, שזה הזיווג לצורך עיבור וקליטת ההזרעה, שזה בגימל הימים הראשונים. נקודה הבאה. בבינה הכתיבה תהיה כתוב שם, סליחה, בחורמה כתוב תהיה ה' וי', צריך לכתוב ד' וי' בתוכה. אבל לא היות, כתוב שם היות, לפני כן. כן, אבל כתוב בחוכמה, הכתיבה תהיה, כן, נוכל כזה. בבינה הכתיבה תהיה ד' וו' בתוכה. שזה מורה מצד השקפה, שהעירור צריך את הפרטים, ואת הגיבוש שלהם. שזה בזמן ההיריון. נקודה הבאה. בדעת הכתיבה תהיה ג' ובין. הוא מביא ג' טעמים. צד השקפה. זה מראה על העירור כיצד ליישם את אותו רעיון. נקודה הבאה. גם במוחין של הקטנות מבית שנים ויום, עד תת שנים ויום. המוחין המאירים הם בשם אלוקים. המוחין המאירים הם בשם אלוקים. ובשונה מעיבור הם עם מילוי. נקודה הבאה. בחוכמה מילוי יודין, בבינה מילוי הין, ובדעת מילוי אלפי. נקודה הבאה.
שואל בעל הסולם, מדוע בבינה מילוי הין, והרי היא, סליחה לא ככה, מדוע בבינה שהיא גבוהה מדעת, יש מילוי הין, שהם יותר נמוכים ממילוי אלפים, שיש בדעת. נקודה הבאה, היות ומדובר על קטנות, אף שהיא הגדלת הקטנות, עדיין אין התפשטות של אורות לכלים. ולכן הבינה, שהתפקיד שלה לתת את האורות לכלים, לא בא לידי ביטוי בזיווג. לכן המילוי שלה הוא של הין, שזה מראה על חוסר זיווג. וקורא בעל הסולם לזיווג זה, פנים באחור. עד כאן היום, תודה רבה.